שלום. שלום. 95 מדעות. אוקיי. תגיד, זה לא מסוכן שאתה מעשן ככה? בן אדם צריך למות מתישהו, חוץ מזה היום אני לא דופק חשבון. היום יום הולדת שלי. מזל טוב, מוני. תודה רבה, תודה רבה. שים את זה פה. תודה רבה, אבנה, תודה רבה. רוצה את הסף לדלק? בסדר, שיהיה, כן. טוב. יש פה סדק בפייה. צריך לתקן את זה, אני לא רוצה שהדלק ישפריץ לי בנעליים. הלו, הלו, תיזהרי עם טלפון נייד, זה מסוכן. יכול בול פתאום, פה כל התחנה.